שהתסרוקת חייבת להיות צנועה ולא למשוך תשומת לב, שהשיער יהיה תמיד אסוף על ידי צמא, קשור בגומי או בסיכה. החולצה חייבת לחסות את כל הגוף, כולל הבטן, בכל מצב. לכן, בין שהיא מוכנסת לתוך החצאית ובין שהיא מעליה, היא צריכה להיות די ארוכה כדי שהבטן והגב לא יתגלו גם בשעת הרמת היד או התכופפות. יש לחסות את הזרוע עד מתחת למרפק ואסור שיתגלה בכל מצב שהוא. גם במקרה בשעת הרמת יד השרוול מתקצר, לכן יש להקפיד שהוא יגיע לפחות עד 10 סנטימטרים מתחת למרפק. הגרביים צריכים להיות אטומים לגמרי ולא שקופים כלל. אין לגרוב גרביים מבריקים, צבעוניים או עם דוגמאות בהיותם מושכים תשומת לב. אין לגרוב גרביים בצבע האור, כיוון שהרגל נראית לא מכוסה. יש לחסות את הרגליים עד כף הרגל, החצאית צריכה להגיע מתחת לברך, ולמטה מזה אפשר לחסות בגרביים, וכמובן טוב יותר, לחסות בחצאית ארוכה שמגיעה עד הקרסול. החולצה צריכה להיות אטומה ולא שקופה. הגדרת בגד שקוף היא שקווי הגוף נראים בעדו או שצבע הגוף נראה בעדו. לכן, מתחת לחולצת קיץ בהירה ודקה, יש ללבוש בגד נוסף שמכסה את כל המקומות הצריכים כיסוי. לא די שהגוף לא ייראה, אלא יש להסתיר גם את צורת האיברים ולמנוע את הבלטתם. לכן, אין ללבוש חולצה צרה, אלא בגזרה רחבה. כמו החולצה, החצאית צריכה להסתיר את צורת האיברים ולמנוע את הבלטתם. לכן, אין ללבוש חצאית מבד מצמד או במידה קטנה ממידת הגוף, אלא במידה מעט גדולה ממידתה. אין ללבוש בגד בצבע אדום, בצבע האור שנראה כאילו אין כיסוי, ואסור ללבוש בגד בצבעים רועשים, זוהרים, זרחניים וקישוטים מזדקרים לעין. מידת החסידות ללבוש על כל הבגדים בגד עליון נוסף בצבע שקט ואחיד. המחמירים מקפידים בלבוש צנוע מגיל 3 והמקלים מגיל 5-6. אני לא רוצה להתחתן איתו. אני לא רוצה. אבל תתחתני איתו. מי התחתן איתי? לא יודע. תראי את הגוף הזה. הדק, החזק, הפנים. בלי קמת אחד. וכמו. אז למה שלא יעמדו בתור, להתחתן, עם בתולה, צעירה ויפה כמו? אבל אני לא... תגלי על הפנים. שום קמת. אבל... מה אבל? את חולה? את הרי שווה 1,000 חיים אצלי. אבל אני לא... מה לא? את לא מבינה שאת בתולה? אני לא, אני לא, אני לא. מה לא? את לא? מה את שותקת? מה את שותקת? עכשיו את שותקת? עכשיו תבכי. למה? למה? בשביל מי? בשביל יעקב הורוביץ אחד? מה אתה רס לך את החיים? השתגעת? עצמי, חיים, צבי? תאום אף אחד. רוצה לשגע אותי או מה? אז את כן או לא? אני חושבת שלא. תראי, אם את לא, אז מישהו היה חייב לעשות את זה? ואם אין מישהו, אז את כן. אני עשיתי את זה לבד. פעם הייתי באמבטיה והסתבנתי. נו בסדר, את זה גם אני עושה לפעמים. באמת? בטח, כדי שאני לא אסריח. לא חשוב. את לא מבינה. סבון, לא נעים, לא. סבון כאן, אז סבון איפה? את לא יכולה להבין לבד? לא. ואם כבר התחלת לספר, אז תגמרי. אני לא רוצה. אני אספר לך על המסעדה.
החשבון שמה, למטה. למטה? למטה, למטה, בדק הכתב השתגע. זה אסור. הוא יגרש אותך ביום של החתונה. זה היה בלי כוונה. זבובים גדולים. אני לא רוצה להתחתן איתו, לא רוצה. שאני תתחתן איתו, נמאס. לא רוצה שאני אתחתן איתו. להרל. את לא מפסיקה לטפטף לי אותו לתוך הנשמה, את כופרת. יש פה חוסר צניעות, ורהבתנות, ותאוותנות. ריצות. כבר מתה. את רוצה שאני אמות איתך. אבל אני לא אתן לך לעשות לי את זה. גם לא לאמא ואבא, שמעת? היא התקווה שלהם, ויהיו ילדים שיוכלו ככה דייסה, שתגי. תראי את אמא ואבא שכל כך יקרים לך, לא אכפת לי, לא אכפת לי כלום. השתכל ותקשיב לי לטוב. יום אחד, שבוע לפני האירוסין, יצאתי לקניות. לא הפסקתי לחייך. פתאום, הגש אליי גבר חילוני ושאל אותי, איפה זה רחוב זכריה? אז לקחתי אותו עד הפינה, וברחתי. למחרת הודיעו לאבא במכתב שהשידוך מבוטל, בצירוף תמונה. הבחור ואני מחייכת, מאושרת, מאושרת. ולעשות לך תהיה קטעי שלך, את לא יודעת כלום. אמא בכתה, כל יום לקחה אותי לכותל להתפלל, לבקש רחמים. כשחזרנו הביתה, אבא עמד ליד הספרייה. זה כפוף, זקן בעשר שנים. הפסקתי לאכול. אם אכלתי משהו, דמעות כבר לא היו לי. ביום שישי, כשחזרנו מהכותל, אבא עמד ליד הספרייה, פרוע עם קרע בצווארון. אמרתי לו, אבא, החולצה נקרעה לך. אבל הוא לא ראה אותי. ומינה רחלי, הוא עשה לי קריאה. ולא רק הוא, כולם, לא עשיתי כלום. לא, זאת לא התמונה. זאת אומרת, זאת לא אני. אף פעם לא ראיתי את התמונה הזאת. זאת את, רואים בבירור. זאת לא אני. אותי צילמו בכיכר השבת, עם גבר חילוני. זה היה קבורוביץ? כן. ידעתי שלא ינדו אותך כי דיברתי עם גבר חילוני. ואבא לא היה עושה עלייך קריאה. ולא היה כלום. לזה את קוראת כלום? הוא הנשים אותי. תלף? כן, ואת צריך לקבור אותי ולא רק לעשות עליי קריאה. אני הולכת, מזמן כבר הייתי צריכה לעזוב. מצוות פרו ורבו היא החשובה מכולם, לא? אז אני הולכת להקים בית בעולם שלהם. ואם לי יצאו 10 שידוכים בשנה, אז לך 200. ואני לא יכולה לשאת את המחשבה שלא תחיית יותר. ותיבלי לך בתוך החתן השמן שלך. שלחתי לו מכתב לביטול השידוך. מכתב? את שלחת מכתב לך עם צבי שלי? שלחתי. עם תמונה שלך בלי גרביים. זה תמיד פה על תמונה כזאת. לא, לא יעזור לך. שלחתי גם אחת למשמרת. זה סופי. סופי? מה סופי? לא חיה. אין שום מכתב, ואין שום תמונה. הוציאה הכל, הכל. לוואי היית עושה את זה. היית עושה מה שמזמן כבר הייתי צריכה לעשות. אבל לך, אין אומץ אפילו להוציא את האף מהחלון. תראי שיש לי. ולא רק את האף, את כל הגוף. אני הולכת, ואת באה איתי. מי רוצה לבוא איתך? לאן? שם. איפה שהולכים עם שרוולים קצרים, ואף אחד לא מצלם אותך בגלל זה. היה לנו אסור ללכת עם שרוולים קצרים, הבנת? אסור. כל החיים הלכתי עם שרוולים ארוכים. מה עזר לי? אני בגיהנום. אסורה לך לעשות את כל המעשים האלה. זה מעשים. מה כבר עשיתי? אהבתי? תלפתי? הסברתי פנים לבן אדם? גם לך זה יכול היה לקרות. לא חיה. לי זה לא היה קורה, כי מה שאסור לא קורה. גם זבובים אסור שיקרה, אבל אלוהים המציא אותם בשביל שיגלו אותם. אני פוחדת, חיה, אני פוחדת. גם שאני לא בתולה והם ינדו גם אותי. ואני לא יכולה לחיות בנידוי, אני לא כמוך. צריכה להתחתן, להוליד ילדים, להיות בסדר, להתחתן, להוליד ילדים, להיות בסדר, להתחתן, להוליד ילדים, להיות בסדר, להתחתן, להוליד ילדים, להיות בסדר. להוליד ילדים, להיות בסדר. בא. לאן? לשם.
אתה בשנאה ואין המה משהו.